שלום אביגדור אסקין, שלום אלכס צייטלין ושלום אלכסנדר פפקוב. שלום דוקטור אורי מילשטיין. שלום, אנחנו נפגשים לפגישה השבועית שלנו, ה-15 או כמה שהיא. פעם שעברה לצערי לא הייתי, אבל הנה חזרתי. ואנחנו מתחילים לדון גם במה קרה השבוע וגם ב... כמה שמה שקרה השבוע משליך על ה10 חודשים הקודמים ועל האסטרטגיה העולמית בכלל. אז אלכס, תתחיל אתה. טוב, אולי אני אתחיל קודם כל מהדברים שפורסמו השבוע ושרצו הרבה בכל העולם. קודם כל, פתאום אנחנו ראינו בכירים אוקראינים מדברים בשפה לא כל כך אופטימית. ראינו את רזניקוב, שר ההגנה, וכמובן זלוז'ני, שהוא הרמטכ"ל האוקראיני, יצא בשיחה גדולה מאוד עם העיתון אקונומיסט, והשיחה הזאת ציטטו אותה כולם מאל-ג'זירה ועד כל האמצעי התקשורת האמריקאים, והוא פתאום מדבר בצורה, כאילו, לפחות כך אני קראתי את זה, הוא נשמע כזה מודאג, הוא מדבר שכוחות הרוסיים כרגע מכינים איזושהי עתודה של 150-200 אלף חיילים, שהם לא נמצאים כיום בחזית, והוא דיבר על 3 תאריכים שהוא מצפה להתקפה הרוסית הגדולה. הוא אמר תאריך הכי מוקדם בסוף ינואר, יכול להיות שזה יהיה בסוף פברואר, או שזה יהיה לאחר מכן, כן? זאת אומרת, הוא נתן כמה תאריכים כאלה, הכל זה תחילת החלק הראשון של שנה הבאה, 23, והוא מדבר על יכולת גם, על שיהיה ניסיון רוסי כנראה גם לתקוף מחדש את קייב, והוא לא שולל תקיפה מצד בלרוס. הדברים כשלעצמם הם אולי לא חדשים כל כך, אבל זה לא דבר רגיל שזלוז'ני משדר את זה ומציג את התמונה שהיא לא כל כך אופטימית, כן? כי בדרך כלל התמונה היא אופטימית. וגם שר ההגנה רזניקוב דיבר בצורה דומה, אבל עם פחות פרטים. שאלה, מה זה בא לשרת? אני לא יודע, יכול להיות שזה בא לשרת את המטרה שיתנו להם יותר נשק, יכול להיות, או שבאמת הם רואים בדאגה את ההכנות הרוסיים, הם רואים שגויסו הרבה מאוד אנשים. אנחנו מבינים שכרגע בחזית נמצאים כ-200 אלף חיילים, לפי, עוד פעם, לפי מקורות האוקראינים. הם מדברים על כ-200 אלף חיילים שנמצאים עכשיו באופן פעיל בחזית, ואם אנחנו לוקחים בחשבון את המספרים שזלוז'ני מדבר על זה שכרגע מכינים אותם, זה עוד 150-200 אלף, זאת אומרת, הכוח הרוסי יכול להגיע ל-400 אלף, כוח לוחם, וזה כמות, מספר אדיר של חיילים, וכמובן, כנראה זה מעורר דאגה. מה שפה מעניין אבל שדווקא במערב יצאו בסוג של החשות, כן? אני ראיתי כמה אמצעי תקשורת פרסמו דברים שכאילו מתווכחים עם הערכות האלה של זלוז'ני, וכמובן מי שהכי הרחיק זה אותו אלוף אמריקאי מפורסם בן חוג'רס, שהוא ממש יצא בטוויטר בהחשה כזאת, והוא אמר שהוא, אני יכול אפילו לצטט אותו אולי, איפה היה לטוויטר שלו? טוב, כמובן כשצריך אני לא רואה את הטוויטר שלו, אבל אני אעשה פרפרזה למה שהוא אמר. הוא כתב בטוויטר משהו כמו, אני מטיל ספק גדול מאוד ביכולת של רוסיה לרכז כוח כזה, והוא אמר, גם אם הם יצליחו לרכז, אני מטיל ספק גדול שהם יצליחו לאמן אותו ולהביא אותו למצב כשיר וטוב, שבאמת הדברים האלה יכולים לצאת לפוח. הוא אמר שהוא מטיל ספק גדול ביכולת מתקפה הרוסית באביב. קשה לדעת מה זה. עוד פעם, אני פשוט ראיתי את זה, את השוני הזה בין העמדה האוקראינית, פתאום שכמה אנשים הכי בכירים בצמרת האוקראינית דיברו על זה, ואנחנו ראינו תגובה דווקא שונה מהמערב, שאומרת למעשה הכל בסדר. לא נורא. זה שהרוסים מכינים הרבה מאוד כוח, לא נורא. המצב סביב בחמות, אני לא יודע אם אלכסנדר ירצה לגעת בו, אבל זה כמובן רץ בהרבה מאוד ערוצי טלגרם. מה שאני מבין, לפי מה שקורה סביב בחמות, כנראה שבחמות עדיין נמצאת בידיים האוקראיניות, לפחות נכון לשבת בערב שאנחנו היום מקליטים את השיחה.
כן, המצב הוא נזיל, כי אנחנו רואים הרבה מאוד וידאו שאוקראינים, קטעי וידאו שאוקראינים מפרסמים מתוך בחמוט, זאת אומרת יש... אני רוצה להדגיש שזה לא ערב שבת אלא מוצאי שבת. שלא יחשדו בי שאני מנהל פה שיחה בערב שבת. נכון, נכון, טעיתי זה. מוצאי שבת, אתה צודק בהחלט. מוצאי שבת, אנחנו מדברים, ו... מה תאריך היום? אולי אתה גם יודע? רגע, אנחנו... אנחנו לפי הלועזי 17. 17 לדצמבר. עם בי כף דלת, כף נכון, דלת. נכון, לכן מה שאני אומר זה נכון למוצאי שבת 17 לדצמבר. ואנחנו רואים, חיילים אוקראינים שהם נמצאים בתוך בחמוט. לכן... אצלי במחשב זה לא 17 אלא 19, אולי אני... או אצלך 19, זאת טעות. 19, למה אצלי זה 19 זה השעון. לא, לא, 17. 17, אצלי באייפד זה גם, זה 17. אורי, מי תיקן לך את המחשב עוד הפעם? אוקיי, אז מה שאנחנו רואים עדיין בחמוט כרגע נשלטת בידי הרוסים, גם פורסמו תמונות שחופרים שם בתוך... האוקראינים. האוקראינים, וחופרים, אנחנו רואים תמונות שחופרים ביצורים בתוך בחמוט עצמה. זאת אומרת, עושים לפחות, זה עושה רושם שגם מוכנים לרחם על העיר עצמה, במקרה והרוסים יצריכו להתקדם לתוך העיר. אם אני מסתכל לפי המפות של הדיפ סטייט, אז המפות של הדיפ סטייט מראים ככה חלק קטן מהעיר באזור האפור, שזה אומר שזה אזור שלא ברור בשליטה של מי שם, וכבר רואים חלק, ממש חלק מהעיר, אני עשיתי הגדלה במפות של דיפ סטייט, הם מראים אותה בצבע אפור. שזה אומר כנראה שכן, אם אנחנו נשווה עם המפות של אותו דיפ סטייט מלפני שבוע לדוגמה, אז רואים שכוחות הרוסיים בהחלט סוגרים ומתקדמים לכיוון העיר, וכן יש התקדמות רוסית שגם האוקראינים, לא מכחישים אותה, אבל הם משדרים שהם מוכנים להמשיך ולהילחם על בחמוט. מה זה אומר לגבי כל האסטרטגיה של סורוביקין? קשה לדעת. אל-ג'זירה פרסם מאמר גדול מאוד שמנסה ככה לדון בסורוביקין ובמה הוא זומם, והם חושבים שמה שקורה עכשיו זה סוג של בינתיים להעביר את הזמן וקצת להסיק את ה... את הכוחות האוקראינים, אבל בגדול סורוביקין לא בשביל זה מינו אותו, והוא כרגע נמצא במהלך של בניין הכוח, וברגע שהוא יושלם בניין הכוח, הוא אמור להראות לכולם איך צריך להירחם בצורה נכונה, והוא יראה מה היו טעויות ב-24 בפברואר, ואיך עושים את זה נכון. עכשיו זה, אני לא יודע מה יקרה, אני קצת... לא יודע, אני כבר מתקשה כבר להאמין ביכולות הרוסים, אני חייב להגיד, אחרי שאנחנו שנה רואים את המופע האימים הזה, קשה לי מאוד להאמין בזה. טוב, אני רציתי עוד לדבר על הפגיעה במה שאורי גם רצה שנדבר על הפגיעה בתשתיות, אולי בסבב הבא אני יותר אתרכז בפגיעה בתשתיות. תודה רבה, אביגדור. המצב בחזית ללא שינוי לעומת מה שהיה לפני שבוע, ודיברנו על כך שהכל תקוע, וזה כשעצמו סימן לבאות, כי אותה כיפאון שאנחנו עדים לו הוא כבר כיפאון בין חודשיים בערך, וזה אומר שאנחנו צפויים לעוד ימים, שבועות, חודשים ארוכים של הלוחמה, אלא אם תהיה איזושהי פריצת דרך דיפלומטית. וכאן אני דווקא הייתי רוצה לגעת בשתי נקודות שמסביב למלחמה באוקראינה, בין רוסיה לאוקראינה. הנקודה הראשונה, הצהרתו של הפטריארך העולמי של הכנסייה הפרבוסלאבית ורפלמי. אנחנו דנים פה בכל מיני היבטים צבאיים, פוליטיים, לאומיים, לשונים, אבל אנחנו שוכחים שיש פה היבט מסוים שהוא היבט פולחני. מדובר בשני עמים בעלי דת נוצרית מזרחית, זה נקרא, פרבוסלאבים, הם שייכים ל אותה דת שנוצרה בקונסטנטינופול שהפכה לימים לאיסטנבול כפי שהיום,
אומנם לא מדובר שם באפופיור על כפי שזה בכנסייה הקתולית, שם המערכת קצת רפויה יותר, ובכל זאת, המסורת כפי שהיא שם, שהפטריארך היושב בקונסטנטינופול, שהיום שמו בעולם ברפלומי, הוא האיש מספר אחד בעולם הנוצרי המזרחי. והוא יצא בהצהרה תקיפה ביותר נגד המגמות האידיאולוגיות ברוסיה, הוא קרא כפירה למעשה לעמדתה של הכנסייה הרוסית הפרבוסלבית בתוך רוסיה, המציגה היום את העניין הדתי והאימפרי והלאומי הרוסי כאחד, ורפולומי כופר באופן מוחלט, מדבר על המגמות המסוכנות בחשיבה הרוסית עוד מ-19, ואומר שצריכים לשים לזה קץ, להתנער, ממש משתמש בביטויים חריפים ביותר, לא כל כך פוליטית לטובת אוקראינה, כמו שהוא שולל, פוסל וכופר בכל מה ש... יוצא מפיהם של כמה אנשי הכנסייה ממוסקבה. זה כן משמעותי. אמנם צריכים לציין שהיום הדת הפרבוסלבית ברוסיה ובאוקראינה, אבל במיוחד ברוסיה, נמצאת בירידה, בנפילה אפשר לומר. לא מדובר פה בתופעה שדומה למשהו, למה שאנחנו צופים בישראל או... להבדיל מדינה כמו להבדיל פולין או להבדיל טורקיה, להבדיל, בכל זאת, כן, אנחנו עדים לכך שהמעמד הערכי והציבורי של הכנסייה ברוסיה הוא נחלש דווקא אחרי נפילת ברית המועצות, ולא להפך. אמנם הם השתלטו על הרבה נדלן ויש להם מעמד רשמי מוכר ההדה מצד השלטונות, אבל האנשים שבפועל נוהרים אחרי הפולחן, מספרם הולך וקטן, ופחות מ3% מוגדרים כדתיים ממש, כן? שומרי הפולחן שם. באוקראינה המצב דומה, אבל בכל זאת אסור לשכוח ששניהם, גם אוקראינים וגם הרוסים, שייכים רובם לפחות לאותה כנסייה פרבוסלבית. אז לפני כ4 שנים היה שם משבר עולמים, כאשר הכנסייה האוקראינית רובה, לא כולה, רובה פרשה מאותה חסות שהייתה מקבלת דרך מוסקבה, היו קרבות, מאבקים, מי שעקב אחרי זה, ועכשיו הכנסייה שנותרה רשמית נאמנה למוסקבה, היא אמנם התנערה מהעמדה הרוסית כלפי המלחמה, אבל נשארה באלו שהם קשרים, עכשיו נמצאת תחת לחץ כבד מאוד בתוך אוקראינה. מה שחשוב כאן זה לא לדון כמובן בפרטים הנוגעים לפולחנם, אלא לקבוע כגורם חשוב מאוד את המשבר, השבר, אולי שבר סופני של הנצרות המזרחית, כאן אמנם מדובר לא בכל הכנסייה העולמית, כי יש להם גם כן שלוחות כמובן ברומניה, בגרוזיה, בבולגריה, בסרביה, יהיה זה מה שיש להם, כמובן בלרוס, אוקראינה, אבל בסך הכל מדובר במשבר חמור ביותר, בנפילה הכנסייה המזרחית ממעמדה, ולנו טוב לציין את זה, כמו שעוד אצל רבי יהודה הלוי, יחלה ויחלוף כליל כל ממלכות אליל, חוסנך לעולם לדור ודור נזירייך. אנחנו לעומת זה פה בארץ צופים במה שמתרחש וקובעים שהפליטה תהיה בציון. ועוד נקודה אחת שהייתי רוצה להעלות שהיא שונה לחלוטין, דווקא מה שהתרחש בווינה, שם התקיימה הפגנה, אמנם הפגנה של כמה מאות אנשים, אחר כך התקיימה ועידה תחת חסותו של ידיד ישראל גדול מאוד, הוא מוכר כמי שקרא להעביר שגרירות לירושלים,
היה סגן הקנצלר של אוסטריה, הנס קריסטיאן שטראכה. והוא קיים ועידה בינלאומית, היו שם גרמנים ועוד נציגים מכמה מקומות באירופה, נגד מדיניות הכיפאון של האיחוד האירופי, נגד הזרמת נשק לאוקראינה, ובעד יוזמה דיפלומטית להפסקת אש, להקפאת הלוחמה. מה שמעניין הוא, חשוב, ממש חשוב, ויכול להיות שזו פריצת דרך, יכול להיות, לא עצם האירוע, כי בסך הכל אנחנו עדיין יכולים לדבר על כך שבאירופה יש איזשהו חופש יחסי, כן, של אסיפה, כינוס, מה שהפתיע להדהים זו תגובה של התקשורת האוסטרית, שבאופן כללי איננה אוהדת את שטראכה, כי הוא עבורה איש ימין, הוא מדובר במי שאחרי היידר הוא היה ראש המפלגה הימנית, מפלגת החירות שם, כמובן שהתקשורת איננה אוהדת אותו, ודווקא כאן בוועידה הזאת שהוא כינס בווינה, פתאום כל עיתוני אוסטריה, יצאו במאמרים, לא הייתי אומר אוהדים, אבל עניינים. יש לנו דוגמה של שרת החוץ שלהם לשעבר, קינקסל, שהיא נאלצה לברוח מאוסטריה לפני כ-8 חודשים. היא התבטאה קצת בצורה חריגה בעניין המשבר באוקראינה, פשוט הרעילו את האווירה מסביבה כך שהיא ברחה לבירות, קרין קינגסל ברחה לבירות. לעומת זאת, שטראכה זכה עכשיו לאיזושהי הילה תקשורתית, כבוד, לא תמיכה ואהדה, אבל זה יכול להיות סימן לרבים אחרים שרצו לצאת בהצהרות דומות ונמנעו עד כה. האם זו פריצת דרך או לא, אנחנו נראה, אבל זה אירוע משמעותי ביותר בעיניי, כי לא היה עד כה שום דבר דומה לזה. ובכך אני אסיים באהדה לעמיתיי, ליריביי או עמיתיי, תכף נשמע. קולגות. קולגות זה אומר מישהו אחר, וזו לא מילה עברית, אנחנו צריכים להיטהר מהזוהמה הזאת. עמיתיי, עם עין. טוב, אלכסנדר, בבקשה. כן, עמיתי עם עין. מקובל, גם לי, עם א' טוב, אגב, זה גם עם א' טוב. נו, אם אתה אומר. יש לי חוב מהתוכנית הקודמת לגבי, הבטחתי 3 שמות של פרשיות שחיתות, אז נביא גם את גנרל בולגקוב וגנרל זולוטוב. נתעסק קצת באוקראינה ונעבור לעוד נושא עיקרי שלא דיברנו עליו. קודם כל לגבי בחמות, האוקראינים, כמו שהיה ידוע כבר הרבה חודשים, מכינים עתודה אסטרטגית לקראת מתקפה גדולה, שכמו שאלכס כמעט בכל תוכנית הזכיר פה, הייתה אמורה להתרחש באזור מרכז החזית לכיוון מליטופול וברדיאנסק, והמצב בבחמות הוא כזה שהם נאלצים להוציא את העתודות האסטרטגיות שהם הכינו למתקפה כדי לשלוח אותם לבחמות, ושם כמו שהסברתי בגלל התנאים של הבוץ והעיר משלושה צדדים מותקפת, האוקראינים סופגים אבדות כבדות ביותר וכל העתודה שהם הכינו לקראת מתקפה גדולה די מבוזבזת על קרבות הגנתיים. נושא שלא הוזכר פה הוא שפולין הכריזה על גיוס המוני של כוחות מילואים לקראת תרגיל צבאי גדול שהם מתכננים ל-27 במרץ, ויכול להיות שהם יודעים משהו שאנחנו לא, או שהם מניחים או שהם יודעים שיהיה עד ה-27 במרץ התפתחות שדורשת את זה שיהיו להם בשטח עם נשק יותר מ-300,000 חיילים. יש סברה כזאת. נו, לגבי כל מה שאביגדור דיבר על הכנסייה, כידוע האימפריה הרוסית קרא לעצמה רומא השלישית, והכנסייה שמבוססת בקונסטנטינופול קוראת לעצמה רומא השנייה, אז זה רומא השנייה מתווכחת עם רומא השלישית מי יותר רומא.
בעיות של נוצרים, נשאיר לנוצרים. לגבי מה שדיברתי על משבר המזון, כבר עובדה שיהיה בעוד כמה חודשים, אנחנו רואים בגרמניה את הממשלה אוסרת על חקלאים לשים כמויות אפילו לא מיוחדות אלא רגילות של דשן מהשנה הבאה, אז הם אפילו לא העניין שחיבו את המפעלים אלא כבר אוסרים אפילו אלה שיש להם דשן להשתמש בו. במקביל בהולנד, המדינה שהייתה פעם אחת הכי ליברליות בעולם, ירדה לכזאת רמה של פשיזם שהם עכשיו מנסים להלאים יותר מ-1,000 חוות בהולנד, יצרנית המזון השלישית בגודלה בעולם, כי הם טוענים שהחוות פוגעות באיכות הסביבה. וכמובן הנושא שהייתי שמח אם שאר חברי הפאנל יתייחסו אליו, הייתי אומר אפילו יקדיש את כל חצי השעה השנייה של התוכנית, זה ההתבטאות של מרקל לגבי הכוונות האמיתיות של גרמניה ושל כל שאר האיחוד האירופי במלחמה באוקראינה. וכתאימה נציין שמרקל אומרת שהשיקול העיקרי שעמד בפניהם כל השנים האלה היה שלא יחזור על עצמו קרב דבלצבו, שאורי לא יודע עליו שום דבר כי הוא חשב שהמלחמות של 2014 לא היו באמת חשובות, אבל על זה אני אקדיש את החלק הבא שלי בתוכנית. בחלק הזה אני אמשיך על פרשיות שחיתות, כי אסקין כנראה לא מודע לאנלוגיות בארץ, אז אני אתן דוגמה למסמכים שהחזקתי בידיים שלי. בוא נמנע מהכיסות, הרי זה לא עימות פה. בלי תקפות פרונטליות. אני מסיף את הדהומינים בתוכנית הקודמת. אני יודע, אינני יודע. בוא, בלי זה, הרי אני לא ייחסתי לך. ב-2009 הייתי בסיפוח במפקדת חיל הים בקריה, ונתנו לי לגבות... ספר לעצמך, אתה, בלי התייחסות אליי. תיקים אישיים ישנים. ושמה, הנה, זה פרשייה, אני אגיד בקצרה, אבל אורי בכמה טלפונים יכול לברר שזה היה אמת. במהלך חקירה סמויה של המשטרה הצבאית, נתפס בשעת מעשה על חם רס"ר המטבח של בסיס חיל הים באשדוד, אני לא אגיד את שמו, אבל קל לבדוק מי זה, לא היה כזה הרבה, נתפס גונב משאית מלאה באוכל, עם שווי של, היום זה יהיה 1.5 מיליון שקל. הייתם מצפים שהוא ילך לכלא, לא ולא. הוא נשלח למאסר בית, ואז במשך יותר משנה, בזמן שהוא יושב בבית ומקבל משכורת צבאית מלאה, העורך דין שלו התווכח עם הפרקליטות הצבאית אם בכלל לשים אותו במעצר בפועל. ובסופם של הדיונים האלה נחתמה עסקת טיעון שעליה ראיתי שם של פרקליט צבאי ראשי שמאוחר יותר הפך ליועץ משפטי לממשלה. אז אתם יודעים מי זה, הוחלט שהאיש ישוחרר בלי שום מאסר בפועל ויסולק מהצבא, והעונש היחיד שהוא יקבל יהיה שיבטלו את הפנסיה הצבאית שלו. ואז כתוב במסמך שגרסתי, שבעקבות מכתב אישי ששלח אותו רס"ר מטבח למפקד חיל הים דאז, הוא שוחרר מהצבא עם פנסיה צבאית מלאה. לא, יש רק שאלה, אנחנו מדברים על חוויות אישיות בצהל, בבתי סוהר, אני יכול לספר עוד חוויות מהן בישיבות, או שאנחנו מדברים על אוקראינה ורוסיה. מה הנושא? הנושא הוא רס"ר בצבא או המלחמה? לא, אין לי התנגדות גם לעבור לנושאים אחרים, אבל יש גם נושאים רבים ומגוונים שאני יכול לעלות, החל מפרשת השבוע שאתה לא למדת או שכן למדת, אבל אני אביא עכשיו את הנקודה בצהל שסרח או לא סרח או מה העניין? רגע, אני אגיד את העניין. מה לנו כל העניין? נשאר לי שני משפטים, אתה מבין? ושני המשפטים. טוב, הוא שחרר עם פנסיה צבאית מלאה. הדבר שלא ראיתי בתיק זה שמישהו בכלל ידע את המשטרה האזרחית של ישראל שמישהו נתפס על חם גונב 1.5 מיליון שקל, כלומר יכול להיות שהאיש הזה שוחרר מהצבא עם פנסיה צבאית מלאה ואפילו בלי רישום. טוב, אלכסנדר, בוא נסיים. כן. בוא נסיים, נתת את שלך, וכאמור יש עוד הרבה דוגמאות אחרות, ולגבי אביגדור,
הרעיון של אביגדור, הרעיון של אלכסנדר הוא שלא רק ברוסיה יש שחיתות, אלא גם בצבא שלנו יש שחיתות, וגם בצבא האמריקאי יש שחיתות, ואני הייתי מהמר שבכל צבא יש שחיתות. אז וזה חלק, אבל לא רק בכל צבא, גם בכל חברה. בשביל זה היינו צריכים להתכנס ולדון שיש שחיתות בעולם, בסדר? לא, הנקודה היא שעל השחיתות אפשר לצאת בלי עונש. לא העניין שהוא גנב, אלא גנב נתפס ולא נענש. טוב, בוא נמשיך. זה מה שרואים בסדר גודל מאוד גדול ברוסיה. בוא נמשיך. אני רוצה כמה מילים לומר. הייתה לי שיחה אתמול עם מישהו בהולנד. והשיחה הייתה על הנושא הזה שאנחנו מדברים, על הנושא של המלחמה. ומה שהוא טען, שבהולנד בפרט, ולדעתו ברוב ארצות מערב אירופה, יש עייפות מהמלחמה, לא כל כך שמחים לזה שיש שם בעיות של קירור, בעוד שהחורף הפעם הוא חורף קשה, ובמובן מסוים יש תרעומת כלפי ארצות הברית. זאת אומרת, בעוד שארצות הברית שאין לה בעיות של חוסר אנרגיה, כידוע להפך, היא יצואנית של אנרגיה, היא אפילו עוד לוחצת על אוקראינה להמשיך ומספקת לה את כל האמצעים, האירופים סובלים מזה, וזה כשלעצמו יכול להיות התפתחות מאוד מעניינת, לא רק לגבי המלחמה באוקראינה, אלא לגבי נאטו, לגבי ההתארגנות בעולם בכלל. האם התרעומת הזאת גברה בחודש, חודשיים האחרונים? כי אנחנו שומעים על זה, זה לא חדש, כן? לא, זה גבר יחד עם ההתגברות של הקור. זאת אומרת, השאלה האם באמת יש ביטויים לזה מלבד תחושה? תראה, תחושה יש לזה משמעות, כי במדינות דמוקרטיות, לתחושה של הציבור יש השפעה, כי הרי זה יבוא לידי ביטוי בבחירות. ואני, מה שאני אומר, וזה במובן מסוים, מה שכולנו אומרים, שקיבלתי עדות של מישהו בהולנד, פחות או יותר הבאתי את העדות הזאת, כמו שאני מביאים את העדות שלך על רוסיה, ואת העדות של פאפקוב על צהל, וגם... טוב, אלכס, תמשיך. טוב, הכדור עובר אליי, אז אני... חוזר לנושא של הטילים, אז אני כבר קשה לי לספור כמה טילים נשארו לרוסיה, אני לא יודע, אנחנו פעם, כל פעם אנחנו אומרים שאין טילים, אז מקבלים עוד איזה מתח של 70, 80, 90 טילים, אז אני כבר לא יודע, אם אני מסתכל לפי הנתונים שאני עוד פרסמתי לפני 3 חודשים, משהו כזה, חודשיים וחצי, אז לפי אותה, מי שזוכר שם נשארו אז בערך 600-500 טילים מהסוגים העיקריים, אז אנחנו אחרי זה היינו כבר בכמה גלי תקיפות, זאת אומרת, לפי החשבון הזה, אנחנו צריכים להיות איפשהו קרובים כבר לניצול של המלאי הרוסי. עוד פעם, אני אומר זה קצת בחיוך, כי אני לא יודע, אנחנו כל פעם רואים שהתקיפות ממשיכות. בתקיפה האחרונה, מה שהיה אתמול, ביום שישי, כן, ב-16 לדצמבר, שוגרו 76 טילים, מתוכם דיברו על זה ש-72, אני חושב, אלה טילי אישיות, כן, מהסוג הישן X101, וגם מהסוג החדש, הקליבר, כן, אותם טילים, כמעט כל פעם אנחנו רואים את הטילים האלה. האוקראינים אומרים כל פעם שהם מאוד משתפרים מבחינת יירוט הטילים האלה, והם עכשיו מדברים על זה שהם מיירטים את רוב הטילים, 80-90% ממה שנורא הם מיירטים. אני לא יודע כמה זה לגמרי נכון, אני קצת בספק, כי אני נגיד עכשיו עשיתי חשבון, הם טענו שהם ירתו 60 טילים, אם אני לא טועה, מתוך 76. 76, כן, זאת אומרת כמעט ולא נשארו טילים שפוגעים, ועדיין אנחנו רואים פגיעה ב9 מתקנים, אנחנו רואים כמעט 8 מקומות שאני רק ראיתי בחדשות שהטילים נפלו ויש גם יש קורבנות, זה קצת גבולי כזה, לדעתי הם אכן פוגעים כנראה בדי הרבה טילים, כי אני דיברתי עם הרבה מאוד אנשים שראו איך הטילים האלה טסים, נגיד טיל 101 הזה, X101, הוא באמת טיל מאוד איטי,
זאת אומרת, החברים שלי שגרו בחריקוב, שהטילים האלה טסו מעל הבתים שלהם, אומרים שזה משהו כמו מטוס, זה נראה כמו מטוס בלי כנפיים רחבות, אבל שהוא טס בצורה מאוד איטית, זאת אומרת, הם אומרים, ממש אתה, הוא חולף ככה, אתה רואה אותו חולף. זאת אומרת, הטיל הזה הוא באמת, הוא מאוד פגיע. הוא מאוד פגיע, אפשר לפגוע בו, אפשר לירד אותו סך הכל, ואפשר לירד אותו גם מתוך מטוסים, מה שהם מנסים לעשות, כאילו שאתה מיירד מטוס. אתה צריך רק לדעת מאיזה כיוון תהיה המתקפה, ולהיערך בהתאם. ואני מבין שהאוקראינים מנסים לנחש מאיפה יבואו הטילים האלה, ולכן הם כנראה כן מצליחים חלק גדול להוריד. כמה זה אפקטיבי התקפות האלה? תראו, קשה להגיד. אני רואה נגיד שכבר היום אנחנו נמצאים יממה אחרי הפגיעה הזאת של יותר מ-70 טילים, והאור חזר גם בחריקוב וגם במקומות אחרים, זאת אומרת, כמעט הם עברו על ה... הצליחו עוד פעם להחזיר את החשמל. זאת אומרת, תוך 24 שעות. זה מה שאנחנו רואים בפועל, כן? עוד פעם, אני לא יודע עד כמה פגיעות חמורות, אין לי מידע כזה, אני לא רוצה סתם לדבר, אבל אני רואה בפועל, הייתה התקפה, עברו 24 שעות, ויש אור. זה מה שאני רואה, זאת עובדה. איך הם עושים את זה, לא יודע, פחות משנה. זה קיים. מצד שני, אנחנו רואים, יש בחור כזה שהוא אחראי לפליטים באום. כנראה מישהו טורקי, פולקר טורק, משהו כזה. אז הוא ממש יצא בעזרה כזאת, והוא אמר שהפגיעות האלה, אם הם יימשכו, זה יכול להביא לגלי פליטים מאוקראינה, עוד מיליוני אנשים יצטרכו לעזוב את אוקראינה, צריך להיערך. אני לא יודע אם הוא מתבסס על משהו, אם הוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים, אבל כן, יש דברים כאלה. גם אני רוצה פה כבר להגיד שאני פגשתי השבוע אחד הדמוגרפים הגדולים בעולם, שיושב, אני כרגע נמצא בלונדון, ויש פה פרופסור מאוד כזה קונטרוברשל, דייוויד קולימן. כשהוא פה עשה הרצאות, אנשים עמדו ומחו נגדו, אבל הוא פרופסור שבא ממיינסטרים, הוא פרופסור באוקספורד, כן, לא סתם. ודיברנו איתו על הרבה דברים, אבל בין היתר דיברנו איתו על אוקראינה. אז הוא אומר שהאוקראינה כמדינה היא אחד המקומות שהכי נפגעו מבחינה דמוגרפית ב-100-150 שנה האחרונות. הוא אומר שהמדינה והעם האוקראיני שהיה אמור להיות באזור היום 80-90 מיליון אנשים, הוא בפועל הולך להצטמק כנראה בטווח די מיידי לדעתו לאזור 30 מיליון איש, זאת אומרת הם ירדו מהפוטנציאל הדמוגרפי שלהם כמעט פי שלושה ב-100 ומשהו שנים האחרונות. לכן פה צריך לזכור שבאמת אוקראינה עוברת תקופה לא טובה, כבר הרבה מאוד זמן עוברת תקופה לא טובה, והפגיעה הזאת היא פגיעה דמוגרפית מאוד חזקה. והוא דרך אגב גם הביא הרבה מאוד דברים מאוד מעניינים לגבי עתידה של בריטניה, כן, מה צופה לעתיד הדמוגרפי, אולי אני אתייחס לזה, אבל בהזדמנות אחרת, כן. עדיף שלא, החברים שלך מאוד יעלבו מהמסקנות שלו. טוב, זהו, סיימת? טוב, אולי שאל משהו, אני אחר כך אגיד, בסדר. אביגדור. המצב מסביב לאוקראינה דורש עיון ושימת לב, במיוחד יציאתו הפומבית האחרונה של הנרי קיסינג'ר. הוא הרשה את זה לעצמו לפני כחצי שנה, אז היה תחת מתקפת טילים מילוליים מכל כיוון, מכל זווית, הוא דיבר על הקפאת הסכסוך. הקפאה בהכרח דורשת ויתורים משני הצדדים, וזה לא מצא חן בעיני חסידי אוקראינה, לא רק בתוך המדינה עצמה אלא גם בעולם, וקיסינג'ר אחר כך איזשהו נסוג מהדברים שאמר, אבל עכשיו עוד פעם פרסם דווקא משהו בעיתון ספקטייטור, שחוזר על עיקרים שהביא אותם מקודם, כאשר הדגש על כך שצריך למנוע מלחמת עולם נוספת. וההתעקשות של קיסינג'ר היא דורשת, הייתי אומר, ממש התייחסות מיוחדת, כי מדובר באדם בעל ניסיון אדיר, מדובר באדם שטיווח לא מעט בין מוסקבה
לארצות אחרות, הוא זה שהנחה את מדיניות הדיטנט של הפשרה בין ברית המועצות לארצות הברית בתקופת הנשיא ניקסון בתחילת שנות ה-70, למי שאיננו זוכר, זה היה מפנה היסטורי ממש, וקיסינג'ר היה אדריכל, הוא היה בונה החופשי של התהליך הזה. אגב, קיסינג'ר הוא כן, יש לו מעמד חשוב גם במי שמתעניין בזה בקרב הבונים החופשיים, זה אגב נכון, זה לא נכון לגבי רוב אנשים אחרים, אבל זה נכון לגבי הן וקיסינג'ר. ובנוסף למה שאני הזכרתי בווינה, היוזמה של קיסינג'ר, המשך המתקפה המילולית של עוד אדם אחד בעל השפעה לא קטנה בזירה הבינלאומית, שזה פרופסור ג'פרי סאקס, עוד יהודי אחד דווקא יותר מהשמאל, שידוע כחסיד אקולוגיה, סיוע לעולם השלישי, וכאן הוא כבר מלך כמה חודשים מטריע ומטריע שצריכים להפסיק הספקת נשק לאוקראינה, צריכים לשבת למסע ומתן דחוף ואיכשהו להתרחק מהמטרה של הכרעה סופית של המשטר ברוסיה. זה עושה הנרי, ג'פרי סאקס, מעניין שאומנם כמובן זוכה לביקורת, אבל לא ביקורת קטלנית, הוא ממשיך להופיע בכלי תקשורת, אפילו כולל פה ושם CNN ודומים. בנוסף לזה אנחנו יודעים שבארצות הברית בסביבתו של טראמפ, משב רוח מעין זה הוא שריר וקיים, הוא ממשיך. לעומתו, באופן לעומתי לחלוטין, מופיע במפלגה הרפובליקנית דיסנטיס, שהוא רוצה דווקא לעקוף את ביידן מהצד הניצי ביחס למלחמה באוקראינה, אבל בסך הכל אפשר לתמוך במה שאורי אמר על הולנד, שיש איזושהי נטייה לפתוח בדיבורים שלפני חודשיים נשמעו פחות אפשריים. יש תחושה כזאת, ננסח את זה בזהירות, וזה מה שאנחנו נראה עם התגברות החורף, ייתכן. מעניין בכל זאת לציין שאורי ואתה ואני יכולים לדון בזה, באירופה אין גלי מחאה. יש איזשהו מצב רוח שאני אגב ציינתי אותו בהקשר להנס קריסטיאן שטראכה באוסטריה, אבל אין גלי מחאה, אין המונים שיוצאים לרחובות, זה לא קיים. יש להם אורך נשימה... נכון, אני עכשיו נמצא בלונדון, תקופה הכי קרה, כן, שהייתה פה בכמה שנים, ממש קר. יש פה כל מיני שביתות של נהגי רכבות, אבל אני לא רואים פה הפגנות ענקיות. לונדון בכל זאת, בוא נבדיל בין לונדון לאנגליה, שער אירופה, כי לאנגליה יש עמדה הכי תקפה בנושא הזה. אני עכשיו דווקא מדבר על מדינות יותר רפואיות מטבען, כמו צרפת, בלגיה, גם בעניין הזה גרמניה, וגם שם איננו עדים לשום תופעת מחאה רחבה, אבל עייפות מסוימת כן ניכרת, והאם זה יבוא לידי ביטוי בזירה הפוליטית, מוקדם לדבר בינתיים אגב, בינתיים, מה שחשוב גם שאיחוד האירופי קיבל עוד חבילת עיצומים נגד רוסיה, ושזכה בתמיכה של כל מדינות אירופה, כולל סרביה, הונגריה ואלה שנחשבות ליחסית מתונות כלפי מוסקבה והקרמלין. למרות זאת עיצומים נמשכים, מתחזקים, אורך נשימה שלהם נראה כיציב יותר מאשר חשבנו, עם כל הזלזול שלנו המוצדק כלפי אירופה, עם כל ייחוס להם, ייחוס מוצדק של רגשות נחיתות מוצדקים שיש להם, ובכל זאת יחסית זה עוד לא עומד ליפול מהיום למחר, ככה זה נראה. והמצב ברוסיה, אנחנו נדבר על זה אולי בתוכנית אחרת, כי יש שם גם התפתחויות מעניינות שצריכים לדבר עליהם בזהירות, אבל זה לא כל אחד, זה לא כל אחד, יש רעידות בפוליפוניה הרוסית בהחלט, יש קולות
שונים מכיוונים, גם ניצים, גם מכיוונים, נקרא לזה, יוניים, ישנם קולות שמעוררים השתאות. אז למה פעם אחרת, תדבר, תיתן כמה דקות את הנושא, מה קורה בנושא. אני כבר בעצם מציבי את הזמן, אם בסוף יהיה כמה דקות. אז אני בתור מנחה נותן לך עוד 5 דקות. אני אצטמצם. כן. מה שמשמעותי מאוד, שחזר מהחזית אחד האנשים שהם כן בעלי השפעה וזוכה לחסות מסוימת מצד גורמים מסוימים מקורבים לשלטון, שזה איגור גירקין-סטרלקוב. הוא הקליט 2 תוכניות על המצב בחזית, הוא זוכה תמיד במאות אלפי צפיות, משתלח במשטר הרוסי, בנשיא, במערכת הצבאית בצורה בלתי מרוסנת לחלוטין, עדיין לא נאסר. הוא הגיע לחזית, השתדל, ניסה, ולא לקחו אותו לשרת בשום תפקיד חשוב. אפשר, שוב, אני לא רוצה להלאות אנשים בפרטים כיצד הרחיקו אותו משם, אבל השורה התחתונה, הוא בילה שם 2 חודשים בלא כל הצלחה מבחינתו, חזר למוסקבה מתוסכל, ומסביבו יש הרבה אנשים מתוסכלים שהם רוויי זעם כלפי השלטון על כך שהניצחון עדיין לא הגיע אליהם באיזושהי צלחת עם דם של המקומיים שם באוקראינה. לא הגיע שום ניצחון, גירקין זועם, משתלח, הוא גם מדבר גם על שחיתות, גם על השקר, רק בדיוק מההיבט השונה. הייתה מעניינת גם כן בדיחתו של חבר פרלמנט ממפלגת רוסיה הצודקת, אולג נילוב, אני מכיר אותו, פעם הופעתי איתו כמה פעמים בטלוויזיה, האדם מרובע מאוד, וכאן הוא החליט שצריך להתבדח לקראת ראש השנה של הנוצרים שם. יש להם, מי שאולי יודע, 1 בינואר, הם חוגגים את זה כשנה חדשה, כן, אצלנו בארץ ברוך השם לא, אבל שם הם כן עושים את זה, יש להם עץ השוח. אז הוא לקח איזושהי בבדיחות דעת משאלה של ילד מקייב שמבקש משחק טילים, הוא רוצה טילים, ואז הוא אומר לו, אל תדאג, אל תדאג, עוד מעט יהיו לך טילים. וזה גם כן עשה רושם לא קטן, אנשים נרתעו מזה, אנשים הביאו מזה סלידה. אז זה כן, זה כן עושה בקיעים באותה מכונת תעמולה, וגם אנחנו רואים בערוצים מסוימים שם אצל שדרנים, שדרני טלוויזיה מסוימים, הקצנה מצד אחד, שמדברים פה ושם על פגיעה הכרחית נדרשת בלונדון, ומאידך יותר ויותר מופיעים בכל מיני תוכניות דיון אנשים שיוצאים עם ביקורת גלויה כלפי המבצע הצבאי כפי שהם מכנים אותו, ביקורת גלויה כלפי הדרך והניהול, כולל הכרה בעוצמתה של אוקראינה, זמירות שונות. שוב, אינני מייחס שום חשיבות לכל עובדה בפני עצמה, כי גם רמת השקר שם היא מוחלטת, כן? כל מה שמשדרים בטלוויזיה הרוסית זה שקר ב100%, עד שהוכח שזה 98%, אולי שיש 2% של משהו תואם את המציאות. אבל השינויים האלה הם כן מצביעים על מגמה, תופעה, יש איזשהו רפיון שניכר עכשיו יותר מקודם. ייתכן שעוד שבוע, שבועיים, אנחנו עדים לתזוזה אחורה, אבל כרגע זה מה שעיניים צופות ואוזניים מקשבות. אני רק רוצה לחזק את מה שאביגדור אמר, כי אני עכשיו בלונדון פגשתי כמה ראשי אופוזיציה הרוסית שיושבים בלונדון, כולל גם אנשים מאוד בכירים שם, והם כולם אומרים שמתחת לפני השטח, ככה הם רואים את זה, ומה שהם רואים, התפרקות המשטר. הם אומרים, יש יותר ויותר אנשים
עוברים צד, שמתחילים לעבוד עם המערב, זאת אומרת, הם רואים ממש מתחת לפני השטח, יש שינויים והם לא לטובת משטרו של פוטין. בוא נזהר בביטויים כמו הפעלת המשטר, בוא נזהר, כי אנחנו כבר התבדלנו בעניין הזה לא פעם ולא פעמיים, ואנחנו לא רואים מחאה מאורגנת ברוסיה, ויש הרבה דברים שאפשר להגיד דווקא לטובת היציבות שם. אבל בכל זאת ישנם סימנים נוספים עכשיו, אז רק אני אין לי כל רצון לסתור את מה שאת אומר, רק אני רוצה לשים את זה באיזושהי מסגרת של זהירות נדרשת, כי אתה זוכר שבתחילת המלחמה היו מחאות והיה נדמה שיש כבר התעוררות של התנגדות פנימית בתוך המשטר, ככה צפו, ככה ראו, והמערב אמר אם אנחנו נטיל לעיצומים אז הם יקריסו. בתוך המערכת, לא אנשי ההתנגדות בלונדון, אנשי המערכת במוסקווה היו מספרים לי בחודש מאי שלקראת הסתיו הם צפויים להתמוטטות. הם דיברו על זה ולא קרה כלום. לכן אנחנו פה כל הזמן מופתעים, אנחנו כל הזמן פה נמצאים בהפתעות. אתם מופתעים, אני לא. טוב, בוא נעבור לאלכסנדר. בסדר, יש... אני מסכים עם הגישה שלך שצריך להיזהר בדברים האלה. טוב, אלכס. זה מה שאני רציתי להגיד, זה לא ניסיון לסתור, אלא רק להיזהר. ברור, ברור. להיזהר, תמיד טוב להיזהר. אלכסנדר, בבקשה. כן, אז נו, לגבי כל המומחים למיניהם, ואנשי משהו למיניהם, אני אזכיר עוד הפעם את הדוגמה של ג'ים קריימר, אמרתי אותה שלוש פעמים, אני לא אחזור עליה, אבל אני כן אצטט שבאחד מהרעיונות אצל אורי לפני כשבועיים, אלוף במילואים גרשון הכהן טען שהוא לימד ילד בן חמש את תורת היחסות, וילד בן חמש אפילו הבין את זה. אז פה יכול להיות או שני דברים, או שזה בכלל לא קרה, או שילד בן חמש יודע לעשות לא רק חזקה ושורש, אלא אינטגרל מסלולי דרך שדה וקטורי. מה שאומר שהאפשרות האמיתית זה שמישהו הסביר לאלוף גרשון הכהן משהו שהוא לגמרי לא תורת היחסות, אבל מזה הוא החליט שהוא הבין את תורת היחסות, אפילו ברמה שהוא יכול להסביר למישהו אחר. הוא מאוקראינה אותו... תגיד לי, אלכסנדר, למה אתה כל הזמן מתעסק עם כל מיני דברים שלא שייכים לעניין? כי כל הזמן מדברים על מומחים ומומחים ומכובדים. אתה, בסדר, מדברים, הם ידברו מה שהם רוצים, ואתה תדבר לעניין. ואני מדבר לעניין, אני משתדל להיות קשור למציאות. האם האיש הזה הוא אלוף מצבא אוקראינה או רוסיה? אני לא הבנתי. הוא חבר בדיונים סגורים. טוב, נחזור לעיקר פה. מאוקראינה, הבנתי. הולנד, עד לפני המלחמה, הסתברה כאחד הצבאות הכי חמושים טוב בכל אירופה, ואחרי שהם העבירו את רוב הציוד שלהם לאוקראינה, באמת לא נשאר גם להם שום דבר, הם ירדו למצב של צבא גרמניה, ובהחלט יש להם על מה להתלונן. האיחוד האירופי הוא גוף על-מדינתי, כלומר, זה שאפילו ראשי ממשלה מקומיים לא מסכימים עם המדיניות של האיחוד האירופי כאיחוד אירופי, לא בהכרח ישפיעו על שינוי המגמה, המגמות שלהם. לגבי גירקין סטרלקוב, נו, אתם מתעסקים עם סקרים או מחאות ברחובות, התרחיש שנראה כרגע יותר רלוונטי זה סגנון מהפכת פברואר, שבה, נו, אני אזכיר למי שלא מכיר את ההיסטוריה הרוסית, המהלך של כישלון מוחלט של הצבא האימפריאלי הרוסי במלחמת העולם הראשונה, היה בגלל שהצאר לא היה מוכן להעניש ולסלק קרובי משפחה שלו שכושלים בתפקיד שלהם, עד אשר הגיע המצב שהתארגנו קרובי משפחה שלו שהורידו אותו מהשלטון. זה התסריט. והעניין שלדעתי היה הכי חשוב ואף אחד לא הזכיר אותו, אז אני אזכיר אותו, היה ההתבטאות של מרקל. שלמעשה זה היה לפני שבועיים, זה לא היה במהלך השבוע האחרון ולא דיברנו על זה לפני שבוע, אבל זה לא חדש, כן? נו,
זה יהיה חדש לצופים. בסדר גמור, זה משמעותי, כן. מרקל למעשה אומרת שאף פעם לא הייתה לא כוונה ולא חצי כוונה לא להכניס את אוקראינה לאיחוד האירופי, אפילו לא לשים אותה במועמדות לאיחוד האירופי, אלא מההתחלה הייתה ברורה להם התוכנית שהם ישימו אותה כגורם שילחם נגד רוסיה, והעיקר היה הסכמי מינסק, גם אחד, גם שתיים, היו שקר ורמאות נגד פוטין, כמו שאסקין אמר בהופעה שלו לפני ארבעה פרקים, שהם שיקרו את פוטין, הם רימו אותו, הם חתמו על הסכמים שלא היה להם שום כוונה למלא, וכל המטרה שלהם הייתה להרוויח זמן כדי לתת לאוקראינה להתעצם צבאית, ובהחלט ממילותיה של מרקל ניתן להבין שאם פוטין לא היה תוקף עכשיו, הוא היה נתקל באוקראינה יותר חזקה בהמשך הדרך, ושם הקרב היה פחות לטובתו, נגיד ככה. ויותר מזה, שכל האוקראינים, גם אלה שקפצו במיידן, גם אלה שעכשיו נלחמים בחזית, למען התקווה להיכנס לאיחוד האירופי, אין שום כוונה כזאת, ומאות אלפי ההרוגים ומיליוני הפליטים, הם אך ורק לאינטרסים של, אפילו לא בדיוק ברור מי, נקרא לזה הגורמים המנהלים של האיחוד האירופי, שבהחלט שמחים למיליוני מהגרים, שבמיוחד מהגרים נוצריים, שמתקנים את הבעיות הדמוגרפיות הקשות של המדינות האלה. אז, אבל בכל זאת, כשאתה אומר דברים כאלה, אתה הרי, אבל אביגדור, תן לו, אביגדור, לא, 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 שיגיד, שיגיד. תן לו לדבר, תן לו אחר כך, אם אתה רוצה, תגיד לו שאתה רוצה. בסדר, בסדר. כן, תמשיך. כן, אז אכן דברים קשים. שאלה מעניינת למה מרקל בוחרת לחשוף אותם דווקא עכשיו. אני אחזור על השאלה שאביגדור מעולם לא ענה, האם פוטין ומרקל אכן חברים בתנועת ה-Young Global Leaders של קלאוס שוואב. אבל מי שזה כן משרת אותו, ההתבטאות הזאת הוא בהחלט פוטין, שזה מחזק את היציבות שלו כלפי פנים, כי זה מחזק את ההצדקה שלו לפתיחה במבצע הזה, וכושלת ככל שיהיה להמשיך את ניהול המבצע הזה, כי אם מישהו בסדר גודל של מרקל אומר שאין להם שום כוונה להגיע, לא, אפילו לא להקפאה, אלא לפשרה ארוכת טווח עם רוסיה, אז באמת אין לו מוצא יותר טוב מאשר להמשיך להילחם. וניקח את תגובתו של אביגדור, שמכיר את הנפשות הפועלות משני צידי הסכסוך. אני גם קורא לך להיזהר בדבריך, כי אתה העלית נושא חשוב, טעון, שבהחלט, בהחלט, בהחלט, בצורה הרחבה נוצל על ידי התקשורת הרוסית, במערב כמעט שלא דיברו על זה, והנושא אמיתי, כי מרקל כן התבטא, אבל אתה הוספת לדברים שלא אמרה, הרבה דברים הוספתי שלא אמרה, שאתה בעצם ככה הבנת אותה. במקום לצטט אותה. נכון. לא, אז הזמנתי אותך לעשות את זה. הוספת את שווב בפורום הכלכלי הבינלאומי. לא, חוץ מזה גם כן, אל תגרור אותי לנושאים של הבונים החופשיים. קונספירטיבים. ושל שוואב וכו'. אתה דיברת על הבונים החופשיים. אני מבקש מכם רגע אחד שקט. כל אחד בפורום הזה אומר מה שהוא רוצה. אומר מה שהוא רוצה, איך שהוא מבין. כל אחד אחר יכול להגיב, אבל לא להגיד שזה לא לגיטימי, כי כל אחד יש לו תפיסה אחרת מה לגיטימי ומה לא. זהו, אז אביגדור, תן לאלכסנדר להגיד מה שהוא רוצה, ותסתור את הדברים בלי להגיד לו שזה לא רלוונטי או כן רלוונטי, או צריך להיזהר או לא להיזהר. צריך תמיד להיזהר, צריך גם להיזהר לפעמים, מעודף זהירות גם צריך להיזהר. כן, אלכסנדר, מה לא, אתה סיימת את דבריך? אני הזמנתי את שאר חברי הפורום לדבר על הציטוט של מרקל, והם במקום זה העדיפו לדבר על הכנסייה האורתודוקסית, ואת הבונים החופשיים אביגדור העלה בעצמו בדיון, ומאשים אותי שאני מלא את העניין. אבל עזוב את ההזמנה הזאת. הוא מוזמן להמשיך את תגובתו. אכן, אני נותן פרשנות. אתה הצגת את מרקל, טוב מאוד שהצגת. הצגת, יש הרבה שלא מכירים, אז הצגת.
אני מזמין את אביגדור להמשיך את עזוב, תמותו, אני מאוד מתעניין. אתה לא צריך פעמיים, הזמנת פעם אחת זה מספיק. יש לך עוד משהו להגיד חוץ מזה? נו, נגיד שלא, אני אבותר על שירית הזמן שלי לטובת המשך תגובתו של אביגדור, כי הוא כן מכיר את הנושאים האלה באופן אישי, בניגוד לי. קודם כל, אלכס, אתה רוצה לסיום להגיד משהו? רק רוצה להסתייג מתיאוריות קונספירציה, אני חושב שקרלוס שוואב לא שייך בשום אופן למלחמה באוקראינה. קלאוס שוואב אמר בהופעה פומבית לא שפוטין ומרקל היו חברים בתוכנית ה-Young Global Leaders שאותה הוא מנהל. בסדר, עם עוד לא 20 אלף, 30 אלף, 50 אלף אנשים. לא קונספירציה, זה הוא אמר אנשים. ואף אחד אנשים. לא סותר. בסדר, אז מה? אז מה? זה. כמה אנשים סיימו מקיף ד' בבר שבע, זה אומר שיש לנו לכולנו איזה אספירציות משותפות. אתה יודע, זה בדיוק ככה בונים תוכנית קונספירציה. אתה לוקח איזושהי עובדה לא קשורה, ואז אתה בונה סביבה מסקנות. אבל הוא חושב שהיא כן קשורה, עזוב. בסדר. אבל אני רק חושב שתבין, אף אחד, לא מרקל ולא שוואב ולא ביל גייטס, לא יכולים להכריח היום את האוקראינים להילחם. זה שאוקראינים נלחמים, זה כי הם נלחמים, והם גם נלחמים על מלחמת העצמאות שלהם, נלחמים על העצמאות. הם נלחמים הם, על הם האיחוד מרגישים האירופי, את זה, זה לא, לא יקבלו. מישהו יכול לגרום להם להילחם. זה לא מדויק, כי אם למשל המערב לא היה מספק אמצעי לחימה לאוקראינים, הם לא יכלו, הם לא היו נלחמים לא כי הם לא רוצים, אלא כי הם לא יכולים. היכולת שאליהם להילחם, רגע, יכול להיות שאני טועה, אז תסתור. אבל אני, כמו שאני רואה את הדברים, עם אמצעי הלחימה שהיו להם בתחילת המלחמה, בלי עזרה מהחוץ, הם לא יכלו להילחם. וכמה שאני יודע, וגם אני העליתי רעיון, חלקים מרעיון, יש עוד חלקים שלא העליתי, עם דוקטור דן סיון, שהוא גם סגן אלוף וגם מפקד טייסת, והוא בין היתר נותן, למשל טוען את הטענה, לפי דעתי טענה חשובה, שלמרות שלרוסיה יש 1,500 כלי טייס, ולאוקראינה רק 100 כלי טייס, כלי הטייס הרוסים נכשלו בגלל לוחמת סייבר אמריקאית. זאת אומרת, אילו האמריקאים לא היו נלחמים לוחמת סייבר, יכול להיות שזה היה נגמר מיד. אני אומר לפי, אני אגיד לך, הוא אמר את המילה לוחמה סייבר, אל תתקן אותי. אני בדיוק מתרעם על הדברים האלה כשדיברו על מלחמת עולם השנייה. גם שמו הרבה מאוד בפוקוס את העזרה שכל העולם עשה לברית המועצות, אותו לנדליז. עוד פעם, אי אפשר לשים את העזרה הצבאית על אותו משקל עם האנשים שמוכנים להילחם. מי שלא מוכן להילחם, אתה לא יכול לעזור לו צבאית. מה שאני תמיד אומר, צרפת אפשר היה לשלוח לה 10,000 טנקים, אבל זה לא היה משנה כי היא החליטה להיכנע. מה, חסר היה לה נשק? זה לא רק נכון, כל מה שאתה אמרת הוא נכון, אבל עדיין יש פה עם שנלחם, זה הכל. אם הוא היה בוחר נכון. לא להילחם, כן. הוא היה בוחר לא להילחם גם עם נשק. זה נכון, מצד שני אתה יכול לבחור להילחם, ואז אם אין לך נשק, אז יש לך את מצדה, זאת אומרת התאבדות. גם ככה אולי זאת התאבדות בסופו של דבר. אביגדור. ברשותך, אני לא באתי להתאמת, אלא באתי ללמוד ולהשכיל, כן? כן, לכן אני לא מתכוון לסתור שום דבר, אבל בעניין מרקל, אבל אין ביטוי כזה קנאת סופרים תרבה חוכמה? אנחנו לא סופרים, אנחנו לא פרושים, אנחנו פה, אני יותר לכיוון הלומד אצל המקובלים, אז אני לא מהפרושים, על כל פנים, העניין של מרקל ראוי להתייחסות מעמיקה יותר, יש שם כמה היבטים, צריך לדייק, אבל היא כן אמרה שהסכמי מינסק, שהם היו הסכמי הפסקת אש בעצם במלחמה הקודמת, שהיא שהייתה שותפה להם, מה שהיה לה באמת, שכוונותיה היו לתת לאוקראינה פסק זמן, וזה בעצם מחזק את כל הטיעונים של נשיא רוסיה פוטין. השאלה מדוע היא אמרה את זה, כי יכול להיות שזאת הייתה התוודאות לכם, כנה, ויכול להיות שככה היא ניסתה להצדיק את עצמה, שאחרי ההסכמים האלה בעצם אוקראינה לא קיבלה נשק מהמערב, היא לא קיבלה סיוע מהמערב
בהיקפים רציניים, אלא משהו מצומצם ביותר. לכן צריכים פה באמת לרדת לסוף דעתה של מרקל, עד כמה היא התכוונה להגן פה על עצמה, ועד כמה היא התכוונה פה בעצם לצאת עם וידוי. בקשר ללוחמה האוקראינית, תראו, אנחנו יכולים להביא לכם פה דברים, עשרות התבטאויות של ראשי המערכת האמריקאית, בין שזה רמטכ"ל, בין שזה סגן ראש ה-CIA לשעבר מורל, ועוד ועוד, שכולם דיברו על כך שאוקראינה תיכנע תוך ימים מספר, מישהו אמר 3 ימים, מישהו אמר 7 ימים, ואנחנו לא ניכנס עכשיו לפלפול מי נקט באיזה מספר, אבל אמרו את זה, אמרו את זה רוב המומחים, ולא שמעתי אגב דעה אחת סותרת, לא שמעתי. עצם זה שזלנסקי במקום לענות לבקשה אמריקאית להתפנוך תוך יום יומיים מקייב לעבור ללבוב בהתחלה, עצם זה שהוא נשאר אמר עומדים עד הסוף, הם נלחמו בנשק שהיה להם, אורי. הם החזיקו מעמד לא שבוע ולא שבועיים בנשק שלהם, והרוסים התחילו לסגת מאזור קייב עקב ההתנגדות האוקראינית בטרם המערב סיפק את הנשק שסייע להם בעתיד. לכן פה צריכים שוב לשים הכל להכניס לאיזון. אני בעד מתינות, אני מתון מטבעי, אתם רואים? שיקול דעת, כי נדונו לנו עוד שבועות ארוכים, מעניינים, מסחררים של האירועים, שחלקם הגדול מעל השכל האנושי האנליטי שאנחנו רגילים לו, מעל ההיגיון השכלתני שנכשל כולו, ואנחנו צריכים פה לגלות זהירות. אני קודם כל דורש את זה מעצמי, אגב, אני זהיר בהתבטאויות כאן, ואני גם מאחל לאחרים להיות זהירים, כי כל כך הרבה נכשלנו כבר בתחזיות ובהטייה שלא ביודעין לפעמים, שלפחות עכשיו, אני אגב מכה על חטא שלפני פרוץ המלחמה, אני הייתי סבור שלא, זה לא יגיע עד בכך, שיהיה טוב, עוד לחץ. אני רוצה, גם אני. אני רוצה להתייחס לדבריך, ואני בין היתר לוקח את העדות של יעקב קדמי. נו באמת. אתה יכול להגיד 3 פעמים באמת, אבל אני עושה מה שאני חושב. אני לוקח את העדות שלו, שהיא נראית לי סבירה ביותר, שהרוסים בכלל בשלב הראשון לא חשבו שתהיה מלחמה, אלא האסטרטגיה שלהם הייתה שאנחנו נחדור לאוקראינה או נפלוש לאוקראינה, והאוקראינים מיד יניחו את הנשק ויגיעו איתנו להסדר. זאת אומרת, פה הייתה, בשלב הראשון הזה, הייתה טעות בערכה של הרוסים, לא רק של האמריקאים, הייתה טעות בערכה של הרוסים, אבל יש שלב שני. והשלב השני, שרבים מסכימים איתו, וזה גם מה שאמר קדמי, אבל גם אני יכול להביא עדויות של אחרים, אבל לא צריך של אחרים. כל העם רואה את הקולות. הרוסים עברו לאסטרטגיה של השמדה. באסטרטגיה הזאת של השמדה, אם לאוקראינים לא היו אמצעים כדי לנטרל את ההשמדה הזאת, בעזרת אמצעים שמספקים לאמריקאים והבריטים בעיקר, אז הם היו הרבה יותר מושמדים, ובמלחמת ההתשה המשמידה שרוסיה מנהלת, המלחמה הייתה נגמרת, ויכול להיות שהיא תיגמר בעוד כמה זמן, כי בסך הכל מי שכל הזמן סובל זה לא הרוסים, אלא מי שסובל כל הזמן זה האוקראינים. אני לא מדבר על הצבא, אני מדבר על האוקראינים. במלחמה הזאת, הקושי שכל הזמן הולך וגובר, למשל בין היתר, נגיד בינתיים, כמו שאני מבין, 16 מיליון אוקראינים עזבו את אוקראינה, בערך שליש מהתושבים. זה המידע שאני קיבלתי. בכל מקרה, אם אתה חושב שזה 12 או 10 מיליון, זה לא משנה. זה לא משנה. 8 מיליון כנראה, אבל לא משנה. כמה?
8 מיליון. 8 מיליון היום שנמצאים מחוץ לאוקראינה. אני יודע, אני קיבלתי רק לאחרונה 16 מיליון. בכל מקרה, לא משנה. מה שאני אומר הוא אילו רק אוקראינה מול רוסיה היו לבד, אז אני, ואנחנו פעם דיברנו גם בעבר על האנלוגיה של מלחמת החורף ב-1940 עם פינלנד. זאת אומרת, בשלב הראשון הרוסים נכשלו, והכישלון של הרוסים בשלב הראשון היה כישלון של ניהול המלחמה. וגם פה אפשר להגיד ניהול או ערכות על המלחמה, או חשיבה שהמלחמה תהיה קלה. אבל בשלב השני, ובשלב השני, הפינים לא קיבלו עזרה מאף אחד, והבינו שזה סוף העניין, והגיעו איתם להסדר. ופחות או יותר, לפחות האסטרטגיה הרוסית הייתה שזה מה שיהיה, ואז בא המערב וסיפק את האמצעים. ואז אני רוצה לומר עוד משהו שתמיד אני אומר, וזה תמיד צריך לזכור שאנחנו נמצאים בתקופת מעבר ממלחמה שמבוססת על תמרון קרקעי למלחמה, נקרא לזה בגדול, טכנולוגית. וככל שהמלחמה היא יותר טכנולוגית, ככה יש פחות חשיבות להיקף הצבא ופחות חשיבות לכל העניינים הקרקעיים ולמספרי הטנקים שיש לך ואפילו למספרי המטוסים שיש לך. פה הסיפור הוא סיפור לגמרי אחר, שאנחנו, כמו שאמרתם על דברים אחרים, אנחנו למעשה לא לגמרי מבינים אותו. למעשה לא לגמרי מבינים. זהו, אבל פאפקוב, אתה רצית עוד להוסיף משהו? תמיד יש לך מה להוסיף. כשהתחלתי לדבר, אמרת שאתה רוצה משהו לומר. נו, נגיד שהקונספט הכי חשוב, ההבדל הגדול בין מלחמת החורף של אז למלחמה של היום, זה שהסובייטים, עם כל הבעייתיות של המערכת השלטונית שלהם, הצליחו להפיק לקחים, לשנות את תורת הלחימה ואת צורת ניהול הצבא בתוך חודש, חודשיים. ופה אנחנו רואים כבר הרבה יותר מחצי שנה שלא מפיקים לקחים, לא עושים שינויים, הם לא מסתגלים למציאות החדשה, ומי שלא מתאים את עצמו למציאות החדשה, סופו להיכחד. ועוד נקודה לסיום על דוקטרינה, המלחמה הזאת הוכיחה חד משמעית שהרעיון של כוכבי לגבי חטיבת העומק לא יצליח מול אויב ניר פיר, כמו שאומרים האמריקאים, כי חי"ר מובחר ככל שיהיה, לא יהיה לו את היכולת לנצח צבא סדיר שעומד נגדו, ללא תמיכה של טנקים וארטילריה ושל חיל הרגלים היותר רחב. אז זה עוד משהו שמקבלי ההחלטות בצהל לא ישמעו עליו חוץ ממני. לא צריך להגזים. שומעים מרבים רבים. על מרקל ושוואב כנראה נמשיך גם בשבוע הבא. יש עוד הרבה בנושא הזה לדבר עליו. מישהו עוד רוצה להגיד משהו? תודה רבה לאורי ושתהיה בריא. נכון, טוב שאורי חזר. גזונטייט. אז תודה רבה לכם, וכמו שאני כותב בהרבה מקומות, עוד נכונו לנו עלילות. תודה רבה. אלכסנדר, תחכה פה.